שלום, קוראים לי ויטו, ופתחתי בפייסבוק, ביוטיוב, טיק טוק, רשת חדש של פאנק אנד גראנץ' אבולושן, שזה פאנק ניגונים, ההסבר בתוך הדף הראשי, תכנסו ב-Jewish Punk and Grunge Evolution, כאילו פה, ושם יש את ההסבר מה התוכנית של המצב מוסיקה שאני עושה. אין הרבה זמן פה, זה רק דקה, אז בעניין זה רק ריילס של דקה, של ניגונים שבאים עם כל הלב, כל הנשמה, עם כל הכוח שלנו, של הפאנק והקדושה.